שלום לצופי תודו, שייקי שיאצו, אני אגיד בעצם מה ההבדל בין שיאצו לטווינה, שיאצו בעצם יפנית, טווינה היא סינית, אבל שניהם התחברו במהלך השנים, בעצם אנחנו עומדים על לחיצות, למשל לאורך עמוד השדרה, עבודה היא איטית, יש עבודה עם הגודלים, יש עבודות עם כל היד, ובעצם ההבדל של הפלינה שמתנהלת בצורה עגולה, שיאצו מאפשר כל מיני אפשרויות, לטפס על המטופל, לעבוד בשתי הקצוות, גם הברך יכולה לעבוד על הגב התחתון, וגם בעצם לעבוד ספציפית על נקודות של המרידיאנים, שמשחררות באופן אינדיבידואלי לכל מטופל. גב תחתון, זה עבודה, מתיחות, ואז אפשר לרדת כיוון הרגליים, ואפשר לעשות שיאצו עמוק ולהישאר בתנועה עד 40 שניות, אפשר לעבור יותר רך, כל עבודת נשימה, אותו דבר פה, עם הגודלים,